יהדות והורות, סוכריה לשבת, פרשת ויגש. במהלך הלימוד של פרשת השבוע שלנו, פרשת ויגש, נתקלתי בשיחה של הרבי מלובביץ' שהפתיע אותי. הוא מדבר שם על יוסף הצדיק ועל משה רבנו, ששניהם עשו מעשה מתוך כוונות טובות, אבל הפעולות שלהם היו תוצאות מאוד לא טובות. וזה מעניין, כי מסתבר שבאמת טעות לעולם חוזרת, כי להפתעתי גם למדתי השנה שגם החשמונאים עשו טעות דומה. אז בואו נראה מה הם עשו. משה רבנו החליט להוציא את הערב רב ממצרים, כי הוא חשב שטוב יהיה להוסיף לעם ישראל גרי צדק. יוסף הצדיק החליט לספק תבואה למצרים, כי חשב שאם לא יחזיר להם את האדמות שהם מכרו לפרעה בעבור מזון, הוא יוכל לאלץ אותם למול את עצמם, זה על פי רש"י, והם ובני ישראל יהיו באותו מצב של חסרי אדמה, וככה בני ישראל לא יחשבו מהגרים וגולים בארץ מצרים. והחשמונאים, אחרי הניצחון של היהודים על היוונים, העמידו החשמונאים בפני השבטים הגויים שהתגורו בארץ ישראל שתי אפשרויות. או לעזוב את הארץ, או להתגייר. למה? כי החשמונאים חשבו שאם הם יתגיירו ויהיו חלק מהעם, הם לא יהוו איום על השלטון היהודי החדש. הרבי מלובביץ' אומר שהתוצאות של המעשים האלה היו הרסניות. למה? כי גם משה וגם יוסף פעלו על דעת עצמם ללא הוראה מפורשת מהקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, הערב הרב שמשה רבנו הוציא ממצרים היה זה שביצע את חטא העגל. הדבר השני, ההצעה הנדיבה של יוסף לתת למצרים תבואה חיזקה באמת את ארץ מצרים, ככה שהם יכלו עוד יותר לשעבד את עם ישראל. ועל פי דניאל בלס, הגיור של השבטים הגויים בארץ ישראל בתקופת החשמונאים, מעולם לא הוכר כגיור כהלכה על ידי הסנהדרין, ולכן כמובן אי אפשר היה שיקיימו חתונות מעורבות, אבל מה שבטוח הוא שהמתגיירים במרכאות לא קיימו את כל תרי"ג המצוות, אלא רק התגיירו למראית עין כדי לקבל טובות הנאה של השתייכות לעם היהודי בלי באמת להיות חלק ממנו. הנקודה החשובה לשים אליה לב, המוסר שאנחנו לוקחים מזה, זה שהרבי מלובביץ' מסביר שמההתנהלות הזאת של משה ויוסף, במילים שלו עלינו ללמוד הוראה לחיי היום יום שלנו. ומהי ההוראה? כשמנסים לקרב יהודים אחרים ליהדות, יש ניסיון לפעמים להיות נדיבים ביחס לנושאים שקשורים בהלכה, על מנת לעשות את היהדות יותר אטרקטיבית. אבל, הוא אומר, הנדיבות שהיא מהסוג כזה, כשהיא לא נעשית על פי הוראה של הקדוש ברוך הוא, מביאה בסופו של דבר לתוצאה הפוכה לגמרי. קירוב שהוא תוצאה של ויתור על התורה, ישרת את הגורמים שמנוגדים ליהדות האמיתית. חטא העגל, שיבוד עם ישראל במצרים, התבוללות. אז אם משה רבנו טעה, ויוסף הצדיק טעה, והחשמונאים טעו, ואם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, אז בוודאי ובוודאי שגם אנחנו טועים, ומותר גם לטעות וגם לאהוב. האמת היא שהביטוי הנכון הוא טעות לעולם חוזר, שמשמעותו שאם טועים תמיד אפשר לחזור ולתקן. תמיד אפשר בערב כשמכסים ומנשקים ללילה טוב וחלומות פז לתת חיבוק, לא אגיד שטעינו, שגם אנחנו רק בני אדם ועושים שטויות וטעויות, אבל בשורה התחתונה אנחנו אוהבים עד הירח וחזרה. זה מנקה את השולחן הרגשי של היחסים, וזה מלמד את הילדים שלנו שלטעות זה אנושי, ושזה בסדר, וגם להם מותר לטעות. אבל הכי הכי חשוב שבסוף היום ואחרי הכל אנחנו יודעים גם לסלוח אחד לשני. מאחלת לכולם שבת שלום ומבורך, באהבה רבה. סמדרו.